פטריות, חברים, זה כלי של בורא עולם. זה לא סתם איזה צמח או איזה קוץ או איזה פרח. זה דבר שאין לו צמחים, אין לו פרחים, אין לו שורשים. יש לו שורשים, אבל זה לא שורשים. זה לא אותו דבר. אין לו שורשים במובן שיש שורשים לעץ, למשל, שהוא דרכם הוא משתרש בקרקע ושואב בעזרת הפטריות. עץ, שום צמח לא יכול לשתות מים אפילו בלי פטריות. כל צמח יש לו פטריות עליו, על השורשים ככה, מסביב ובפנים. מה שנקרא אנדומיקוריזה. אז חברים, רציתי להגיד לכם, היום אנחנו בשבוע שלפני פורים. פורים זה גילוי הסתרות, פורים זה מגילת אסתר, מגילה של הסתרות. מגילה זה גילוי, אסתר זה הסתרה. ופורים זה חג נצחי כזה, שהוא יישאר איתנו גם אחרי הגאולה. דרך אגב, אתם יודעים, כתוב כל החגים בטלים חוץ מחנוכה ופורים. זה חגים שהם ילוו אותנו גם לאחרי הגאולה הקרובה עלינו לבוא. אתם, אני יודע שלא כולם פה חרדים. יש אנשים שפתחו תנ"ך רק בשיעורים בתיכון וקיבלו שם אלרגיה לכל החיים, בגלל שהמורים של תנ"ך זה בדרך כלל אנשים הכי מתוסכלים. ככה זה על פי המערכת. לפי הנחיות המערכת הם בכוונה עושים ככה שלא תרגיש אותם המתוק של התורה בזה, ככה זה המדינה, מה לעשות. אבל אנחנו עומדים ויושבים בארץ ישראל, רבותיי, ארץ הקודש, ותראו איזה נס, שהרי אמנם לפי כל הדעות, לפי כל הצדדים, העולם מתקרב בצעדי ענק לאיזשהו שלב של מדידה. לא רוצה להגיד לסוף העולם, זה שלב מדידה, שלב מבחן. שלב שאחרי זה חלק לא יעבור את השלב הזה. ובאמת, אני שמח שזה ככה. אולי זה נשמע קצת מוזר או אכזרי. אבל אין שום דבר שהולך לאיבוד בעולם, הכל לטובה. גם הפסולת ממנו, מהפסולת, אנחנו רואים שהפטריות יודעות לצמיח פוליסחרידים, צמחייה וחיים. פטריות עשו תחיית המתים כל הזמן, מאז שהם בכלל נפלו על אפר הארץ, הם התחילו לעשות עבודה, לאכול את האפר ולצמיח ממנו פירות, שזה אנחנו. אז פטריות תמיד הם ברזוננס, באותו תדר עם הבריאה, עם כל היקום, עם כל הקוסמוס, עם כל עם הכל. פטריות, כל העולם מלא פטריות. אוויר, מים, אדמה, הכל, חלל, גם אולי יש באש פטריות. גם בקרחונים, בקרח הנצחי שם בסיביר, יש שם שטחים שנקרא קרח הנצחי. ככה בגרשיים, כי שם אין אדמה, מתחת לפני הקרקע קרח לכמה מטרים. אי אפשר לחפור שם, אין שם שום צמחייה חוץ מחזיזיות, שזה פטריות. אז שם, אז יש מכון כזה, שהוא שם בחוץ לארץ, יש מכון שהוא חקר ברוסיה, הוא חקר את השכבה הזאת שנקרא קרח הנצחי או קרחון הנצחי, משהו כזה. יש להם איזה שם ברוסית. נקרא וצ'ניה מרזלוטה. אז שם הם מצאו חיים גם, בעומק של כמה מטרים אפילו, יש פטריות בתוך זה, יש פטריות. גם בקור הזה, שאומנם חילוף חמרים מאוד איטי, בקושי שם זזים דברים אצלהם, אבל חיים שם פטריות. ויש חילוף חמרים, והם ממשיכים את העבודה אפילו בקרח. וגילו פטריות בכור אטומי, כור אטומי צ'רנוביל שהתפוצץ. יש שם סוגי של חזיזיות גם שהם
המזון שלהם זה קרינה רדיאקטיבית. כמוכם גם מצאו פטריות במטאוריטוסים, האבנים שנפלים מהחלל, גילו שרידים של נבגים, של פטריות. גם יש כתבה של נאסא, אפילו פה בקבוצה, מי שיש לו סבלנות, בהתחלה פה פעם שמתי הרבה דברי פטריות למיניהם. כל עוד ישבתי לבד 5 שנים עם הקבוצה הזאת, עד שהתחלתם לתרר לפטריות, אז משלחת של נאסא מצאו גם שרידי פטריות במועדים. אז ראיתם איזה קטע שאחד מהארגון ממשלתי שנקרא נתיב, שזה בעצם משרד הקליטת העלייה, אז התגלה שהוא בשיתוף פעולה עם איזה ארגון רוסי ממשלתי גם. הם רשמים אנשים עלייה לירח. יש להם כבר מדינה שם, כביכול, והכל, והמנון, ובנק, ומה לא. וגם מלך, יש כבר מלך בירח, ואחד מהמשתפי פעולה, אחד מהמטריקס החדש הזה של ירח, הוא אחד מהשכטר, קוראים לו. משפחת שכטר, מעניין, משפחה יפה כזאת. שם משפחה יפה, שכטר, יש אב שכטר במאה שערים, ברסלב. אז זה הדבר, הבן אדם הזה, אז הוא נציג של נתיב, נציג של מדינת ישראל בעצם, עובד מדינה, והוא שיתף פעולה, הוא היה גם שם, הוא היה מארגן, עד עכשיו, כבר מ-2014 או 12, משהו כזה, קיימת המדינה הזאת, לא ידענו, הם צריכים שם 150 מיליון איש, בקיצור, לא יודע מה זה. אבל בטוח שגם שם יש פטריות. ואם לא, אז הם יקחו. ומעניין מה זה כל האנדרלמוסיה הזאת, למה הם כל כך רוצים לברוח מכדור הארץ. יכול להיות שבאמת הפטריות התגלו עכשיו דווקא, במיוחד לקראת הדבר שהולך לקרות. אולי אתם מאמינים, אולי לא בזה, אני לא יודע, אבל כתוב בספרים, גם בספרים שלנו כתוב, באחרית הימים הקדוש ברוך הוא ברא עולם, מצא את השמש, מצא את החמה מנרתיקה, ככה כתוב, ושורף פה את הרשעים, אותנו, והצדיקים מתרפים בה בקרני השמש, כפי שכתוב, שמש צדקה מרפא בכנפיה. אז הולך להיות פה משהו כנראה, ולא סתם כל הסיפור הזה של פיזור חומר בשמיים. יש דעה שהם מנסים להסתתר מהשמש, למה? לא ידוע. כנראה הם גם מכירים מה שכתוב, שהשמש יצא מנרתיק שלה, זאת אומרת, השכבה העליונה נשרפת יותר מהר, ומתגלה את הפנימיות של השמש, מתגלה את האור הגנוז בתוך השמש, והוא מגלה את האור הגנוז בתוך האדמה. ולך תדע איזה ניסים ונפלאות נראה. המשיח כבר פה, המשיח זה פטריות. ורק עם הפטריות אפשר לקבל בשלום את האור הגנוז, שהוא עד עכשיו גנוז בתוך התורה. עכשיו מי שאוכל פטריות הנכונות, בצורה נכונה, בהדרכה נכונה, שקיבל אותם לא מהגנבים, כי יש גם גנבים. יש גנבים שהם התגנבו וגנבו את הפטריה ומכרים אותה במחיר של גנבים. זה פטריה של גנבים, אסור לקנות אצל גנבים. מי שרוצה להתקדם עם פטריה שלא יקנה אצל גנבים דרך אגב. לא רוצה לפרט, אבל יש פטריה גם סופגת וזה. כמו שאמרתי, אז פטריה עכשיו לקראת הפורים היא מתחזקת. כל העניין של פטריה זה עניין של פורים, כי פורים זה מהפך. גם עם ישראל קיבל תורה מחדש בפורים, דרך אגב, אנחנו קיבלנו תורה בהר סיני, קיבלנו אחר כך שנכנסנו לארץ ישראל, ישוע בן נון מל את כל עם ישראל, עשינו ברית מילה כולנו. עכשיו בפורים גם עשינו ברית מילה כולנו מחדש, כל אחד, וגם הצטרפו עוד פעם ערב רב, והכל קיבלו תורה מהפחד, כי יהודים התחילו לשחוט על ימין ועל שמאל בישור.
ועכשיו אנחנו מגמגמים ככה ואומרים לנו שאנחנו ביחד ננצח, לא ברור את מי ומה זה ניצחון ומי ביחד עם מי בדיוק. אנחנו תמיד ביחד, יהודי אף פעם לא לבד, ככה אמר רבי השם טוב, אין מה לפחד, אל תפחד כלל. כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם כולו פטריה, כדאי עכשיו להתחבר לפטריה, דרך פטריה לתורה, דרך תורה לפטריה, הכל אחד. כל זה עניין של אור הגנוז, שהפורים בא לגלות את האור הגנוז, כל אחד בפורים. פורים זה גם סוג של טיפול בעצם, כמו שאתם אוהבים טיפולים, לעשות טיפולים, לגלות את המהות, כן? אז בפורים תדעו לכם, בן אדם מתחפש במה שהוא רוצה להיות, ולא לא הצליח עד עכשיו, אבל הוא רוצה להיות את זה, או להפך, משהו שהוא רוצה להציל מעצמו, משהו שהוא רוצה להתפטר מזה. אז בן אדם במה שהוא מתחפש בפורים זה או זה או זה, או מה שהוא רוצה להיות, או מה שהוא אדרבה לא רוצה להיות. מעניין. אז לפי התחפושת שלכם בפורים גם תוכלו לגלות את עצמכם, תגישו לעניין בכובד ראש, ברצינות, עד דלא ידע. עד דלא ידע זה גם חיבור חזק של פורים, שאנחנו מחברים את המודע ללא מודע. עד דלא ידע. עד דלא ידע זה אופקים החדשים. שנזכה, רבו ישי, שנזכה בפורים לגלות את עצמנו האמיתיים, כל אחד מאיתנו, כולל אותי. אני גם רוצה לגלות, להפריד את השכבות המיותרות האלו של... טוב, אני אעשה וידוי לפני הקדוש ברוך הוא, לפני הצדיקים. דרך אגב, תעשו גם וידוי דברים כל פעם, ככה תרידו קצת דינים מעצמכם. סליחה שאני מדבר אצלכם עכשיו שיעור תורה פתאום, במקום לדבר דברי פטריה. אבל פטריה זה חבר טוב של הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם. מי שאוכל פטריה, אסור לו לעשות שטויות, אתם יודעים את זה. מי שאוכל פטריה, הוא יודע, אתם הפכתם להיות הרבה יותר אמיתיים עם עצמכם, נכון? אפשר לשקר עם הפטריה. הפטריה, קודם כל, היא מסלקת את הדמיון שלנו, שמה שאנחנו מדמיינים את עצמנו, אנחנו פתאום רואים את עצמנו בלי דמיון. רואים את עצמנו כמו שאנחנו. שלב הבא, שאנחנו מתחילים להבין את כל האנשים, מה שהם חושבים. סוג של טלפתיה, הפטריה, בהחלט בדוק שהיא מפתחת חוש הטלפתיה. זאת אומרת, אנחנו יודעים מה יש בראש של בן אדם בלי שהוא ידבר. אותו דבר אנחנו מבינים גם תורה שבין האותיות. פטריה זה עניין הלא ידע הזה, הלא ידוע. אין לנו איך ללמוד את הפטריה כמו ש... כי זה הרבה יותר מההבנות שלנו עדיין. ורק בעזרת הפטריה לאט לאט אנחנו מתחילים טיפה טיפה להבין את העולם, את עצמנו, ומה זה הפטריה, מה היא עשה פה. וחשוב מאוד לקבל פטריה מהידיים הנכונות, לא מהגנבים. כי פטריה של גנבים היא תגנוב גם אתכם. אז שיהיה פורים שמח ונתראה.